ברוכים הבאים לנקודה היהודית. רציתי לשאול שאלה, עסקים בה הרבה. מה זה מוסר בעצם? מה זה מוסר? שיודע חבר'ה? השאלה זה לא מה זה מוסר, מה זה ערכים? לא מה הם ערכים, מהי אמת. השאלה היא לא מה זה אמת, מה זה אמונה. לא. הנקודה היהודית, תשמע מה שבמיין שלך. בוקר טוב. כאב ראש. כאב ראש. כאב ראש. כאב ראש. כאב ראש. כאב ראש, כאב ראש. כאב ראש. כאב ראש, כאב ראש. כאב ראש. כאב ראש. כאב ראש, כאב ראש. כאב ראש, כאב ראש. כאב ראש. כאב ראש, כאב ראש. כאב ראש. יום טוב. בוזון, כדור קטן למניעת כאב ראש גדול. לפעמים כשזוגות הולכים לקנות בגדים, זה לא יגיע להם, לפעמים לא נעלים. לבן. אדום. לבן. אדום. לא, אדום זה הפועל. הפועל אדום. אדום זה הפועל, אנחנו הולכים לבן. לבן. אדום. לא, לבן זה הכי הולכים אדום. במתחם יד השנייה בבית ספר שקד, תמיד תמצאו משהו שמתאים לכולכם. אדום. תשים לבנים. גם לא תלבושת. מתחם יד השנייה בבית ספר שקד. רחוב הברזיות מול בניין האומנות.